טוב. פרק מרתק מדהים, היום מדהים, במערכת. מדהים. אתם מוכרחים לראות. נכון. תודה רבה לכם. תודה. תודה. ועכשיו אני רוצה לספר לכם על רשת חברתית חדשה, פודיז, שמחברת בין אנשים לבין בשלנים על בסיס של קרבה גיאוגרפית. בעצם הרשת הזאת מאפשרת להם להתפרנס בלי לפתוח מסעדה. אנחנו הולכים להגיד שלום ללירון ברדה, ענת בוטה וויסם חלבי. שלום לכם, הבשלנים שהבאתם את האוכל שלכם. מה שלומכם? מכל טוב. אהלן, אהלן. איך הרשת הזאת בעצם? חשפה אתכם לאנשים, נכון? אתם יכולים עכשיו להכין אוכל וללכת עם זה קדימה. זו רשת שנוסדה כדי לאנשים כמונו, שאנחנו יכולים להביע את עצמנו מהמקום האישי שלנו. אנחנו לא צריכים לפתוח מסעדות כדי לבוא לתת לאנשים לטעום את האוכל האותנטי שלנו. לא צריך לקחת סיכונים מיותרים. בדיוק. זה עוד סוג של הכנסה שאפשר לעשות דרך עוד דברים שאנחנו עושים. כמובן שהאוכל הוא טרי, נקי, הקניות שלנו הם אונליין. יש מישהו שמפקח עליכם, שבודק מה אתם מכינים? יש סטנדרטים? יש סטנדרטים מסוימים לאתר, שאנשים כדי להיכנס לאתר, כדי שהם יוכלו להוציא את האוכל שלהם החוצה, צריכים לעבור איזה סוג של כמה סטנדרטים מסוימים כדי שהאתר תאכיל אותם מבחינת סוג של שפים. שיהיה זה תו תקן, לא כל אחד שעושה לגמרי. לגמרי, אז עושים אותו שף. ענת פה למשל, בשנה שבה היא גם התגרשה וגם עברה המון מהפכים בחייה, היא גם החליטה שאת הבישול היא מוציאה החוצה. זאת אומרת, נותנת לעוד אנשים ליהנות מהן, נכון? והכל מתחיל מהקובניה הזאת, נכון? הכל התחיל עם הקובנה, אבל המורה שלי שבעסק משלך טעמה את הקובניה פיצה, אמרה לי, זה העסק שלך. יענו, תימניה עם ניחוח איטלקי. בדיוק, משהו משודרג, משהו יותר ישראלי. 11 ילדים יש לך, נכון? 11 ילדים. זאת אומרת, אין מצב שהיא לא יודעת להכין אוכל טוב, אם צריך להכיל כל כך הרבה אנשים בבית, זה מטורף. מה ההתמחות שלך? הפיתות, האפייה הזאת? הרוב המאפים המסורתיים, התימניים, כמו ג'חנון, שזה הולך סוף שבוע, קובנו, ג'חנון לחוך. אנחנו נפחים את הפחממות בסוף שבוע. ואנשים שמזמינים לאירועים קטנים, פוקאצ'ות, קובניות פיצה. קובניית פיצה, טעמת פעם? לא, אז עכשיו את הולכת איתו. עכשיו אני טעם. בוא תספר מה. אוקיי, אני עשיתי ממולאים עם בשר ואורז. יש לנו פה ארטישוק עם בשר, קוסקוס, שזה כמובן קוסקוס אמיתי שאני מכין. תתאמו, תחייבים. ואתה פה בשקט, אתה חושב שאני לא אגיע לאוכל שלך? אני חשבתי, לא יודע. בוא, ויסם, בוא תספר במה ההתמחות שלך, מה הבאת לנו? אוקיי, אני, ההתמחות שלי זה מתחיל קודם מהמטבח הביתי. אני גם מאוד סקרן עניין של אוכל, תמיד יש לי קצת קטע ממזרי שאני מחבס את דברים אחרים. זה שלך, נכון? נכון. אבל כבר רואים את הטאץ' של האדריכל בצלחת, נכון? אני לא רוצה את זה דווקא. סידרת את זה. לא רוצה את השקדה שבלולי הזה. חלק מהאוכל הרי זה הנראות, זה מה שזה עושה לנו קודם כל בעיניים. בבקשה, אז מה הכנת? אוקיי, בואו נדבר על האוכל הזה דווקא. זה אוכל הגיע מהבית. זה אפילו, זה הבאת בכוונת החומר גלם של זה. זה בורגול שאתם גם יכולים לטעום את זה גם. אה, באמת? ככה? זה, כן, כן. זה בורגול שלוקחים אותו ושמים אותו עם לבנת עזים. נכון, עכשיו אני מרגישה. מערבבים, מייבשים את זה בשמש לכמה ימים, אחרי זה תוכנים, וזה משמש אותנו לחומר גלם לכל מיני מאכלים. יכול להיות גם מרק, גם מאפה. ומן הסתם זה שמאכל קיצי, אנחנו קוראים לזה המשה, שזה שהרבה עצבי טיבול בפנים, כמון, בצל, שווה לכם לטעום ש... בעצם לקחת את האהבה שלך לאוכל ואמרת, אני הולך להיות להתמקצע בזה. חוץ ממה שהבאת מהבית, אתה גם הולך ללמוד בישול. אני בתוך זה כבר. אני כבר לומד. גם אני אופי שמשפחה שאוהבת הרבה אוכל והרבה לארח. ואתם גם מוזמנים. אני תמיד יש לנו אורחים, זה מדובר שולחן של 40-50 איש. וכל הזמן זה מתווסף ולא נגמר שם. מגיעים אליכם, הפודיץ הזה עובד, אתם מקבלים הזמנות. יש מי, אני עובד, כן. זה משהו שהוא די חדש אמנם במרכז, כי הבינו שאנשים כבר נמאס להם מכל האוכל שרגילים להזמין, זה הפיצות. בא להם אוכל של בית, בדיוק, אוכל אותנטי, אוכל שמזכיר את הטעמים של אמא. יש כאלה שנשארים שבתות בגלל שהם סטודנטים, כי הם עובדים והכל וזה, והמחירים מאוד סבירים ואין להם זמן. יש אנשים כמוני למשל שכן מערכים בבית, ואנשים כן באים לאוכלים אצלי בבית. אז זה נותן להם סוג של חוויה והאווירה מאוד ביתית עם כל הטעמים והריחות. אז זה נותן להם ככה את הזיכרון של הבית. את האוכל שלך מוציאה החוצה, נכון? זאת אומרת, זה לא שאת מזמינה את האנשים לבוא לאכול אצלך, אבל את בהחלט יכולים להזמין את האוכל שלך. באים לוקחים מהבית, מזמינים מראש. לוקחים ממש. באים לוקחים מהבית. אז איך זה קורה טכנית? אני נכנס לאתר פוד,
מה זה, עמוד פייסבוק? מה זה? זה אתר כמו כל אתר של רשת שניתן להזמין אוכל. אני כותב פודיז, אני כותב פודיז. עולה לך כל המנות שאנשים בו... מציעים. מה שמציעים. על פי קרבה גיאוגרפית, נניח אני גר בתל אביב, הנה אנחנו רואים איך זה נראה על המסך. נכון, ואתה רואה כל מי שמה שהכין באותו רגע ו... לגמרי. אני מניח ש... כולם יוצאים מרוצים, הם מכינים את האוכל שלהם, הם מתנסים בבישול, מביאים את האהבה לאחרים, אנחנו נהנים מאוכל, האמת היא, זה רעיון מושלם. זה בדיוק מה שאמרנו כאן, הדברים הפשוטים, איך לא חשבו על זה קודם? אני גדלתי, טעים. אנחנו רוצים להגיד תודה רבה לשלושתכם ובהצלחה, וכמובן לכם שהייתם איתנו. אנחנו נתראה כאן ברביעי הבא ב9 בבוקר, סוף שבוע נעים, צאו לטבעתנו, שמרו על עצמכם. מה עשה הדבר הזה? לא הספקתי לשאול. צריך לחתוך את זה. בוא נחתוך.